מסכת יומא דף ס"ח, נתחיל מסוף העמוד הקודם, בפסקה כלען ומקלעות. אומרת הגמרא הקדושה, כתוב שלגבי הפר והשעיר, הוא שם אותם במקלעות. אומרת הגמרא, מה זה במקלעות? אמר רבי יוחנן, כמין כליה, הכוונה בזה. מה שכתוב במשנה במקלעות, זה לא הכוונה כפשוטו שהוא שם אותם לגבי מוטות שעשויות כמו כליה, אלא מה? הפר והשעיר, אם המוטות היו עושות בצורת כליה, כלומר כמו איקס בצורה כזאת, היה שם את זה, כלומר, מכאן מטה לצד השני, כלומר של האדם השני, וככה אותו דבר כמו גם כן כלפי הבן אדם השני, ואז היו שמים את הפר והשעיר, וככה היו סוחבים את הפר ואת השעיר לגבי בית השריפה. אומרת גמרא תנא, לא היה מנתחן, כלומר, את הפר ואת השעיר למרות ששורפים אותם, אבל לא צריך לעשות להם ניתוח איברים כמו שמנתחים את העולה. אומרת הגמרא, לא היה מנתחן כניתוח בשר עולה, אלא אור על גבי בשר. הכוונה בזה ככה. אמנם היה כן מנתח אותה, כמו שנראה בהמשך, כמו ניתוח של בשר עולה, אבל הוא היה פשוט אור על גבי בשר. מה הכוונה אור על גבי בשר? הוא חותך את האיברים עם האור, ונסביר. לגבי מצוות קורבן עולה, כמו שאנחנו אומרים גם כן בכל יום במשנה של איזהו מקומן, אנחנו אומרים שהעולה טעונה אפשט, וניתוח, שני דברים צריך, גם אפשר את הכוונה להפשיט קודם כל את האור, וגם לקחה מכן לנתח, אבל בפרים והשעירים הנשרפים, פה לא היו עושים אפשט, אלא מה עושים? היו עושים אמנם ניתוח, אבל הניתוח היה עם האור לגמרי, ככה היו חותכים את הבהמה, ואז היו ככה שורפים אותה שם מבית הדשן. מנענה מילה, אומרת הגמרא, שאלה, מכאן למדת שבפר ושעיר צריך לעשות ניתוח ולא עושים אפשט? אומרת הגמרא, תניא, רבי אומר, רבי לומד את זה מ... לימוד אחר, כמו שנראה. נאמר כאן אור ובשר ופרש, כתוב בתורה הקדושה, לגבי פר ושעיר של יום הכיפורים, ושרפו באש את אורותם ואת בשרם ואת פרשם. נאמר להלן, לגבי פר כהן משיח, מה זה פר כהן משיח? הכוונה, כהן שהוא טעה, כהן גדול, שהוא משוח בשמן המשחה, והוא ראה לעצמו ראת אתר, על דבר שהוא אסור, הדין שהוא צריך להביא פר, בשונה מאיתם שאנחנו צריכים להביא כסבא או שעירה, הוא צריך להביא פר. הפר הזה הוא גם פר שנשרף, מה זה הכוונה? נאמר להלן, אור ובשר ופרש. כלומר, גם כן שם כתוב את אור הפר ואת כל בשרו על ראשו ועל קיריו וקרבו ופרשיו. לכן, מה להלן על ידי ניתוח? כמו שבפר כהן משיח זה צריך להיות על ידי ניתוח, כמו שכבר נראה. אומרת הגמרא, אף כאן על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט. הכוונה שם צריך על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט. כלומר, לא מפשיטים את האור. אף כאן על ידי ניתוח ולא על ידי הפשט. כלומר, כך עושים. כלומר, מנתחים את הקורבן, אבל לא מפשיטים אותו, ושם לומדים את זה מפר כהן משיח. שואלת הגמרא שאלה מיד, איפה ידעת שבפר כהן משיח צריך לעשות ניתוח? ואתה מנהלן, אומרת הגמרא דתניא, כתוב כך, וקרבו ופרשו ואוציא. אומרת הגמרא מלמד שיוציאו שלם. אם ככה, צריך להוציא את הבהמה שלמה, בלי לנתח אותה. יכול שגם כן ישרפנו שלם, כמו שאתה מוציא אותו מחוץ למחנה שלם, גם כן צריך לשרוף את הפר שלם בלי לנתח אותו. לכן אומרת הגמרא, נאמר קר ראשו וקרב, ונאמר להלן איפה? בקורבן עולה ראשו וקרב, כך צריך לגרוס. מה להלן על ידי ניתוח? אף כאן על ידי ניתוח. יש לנו גזרה שווה, ראשו וקרב, ראשו וקרב, פעמיים ללמד אותנו שצריך לעשות את זה ראשו וקרב בניתוח. כלומר, צריך לנתח את הפר והשעיר של כהן משיח, את הפר של כהן משיח, ואותו דבר גם כן בדומה לכך, את בגזרה שווה, את הפר ושריר של יום הכיפורים. שואלת הגמרא שאלה, אם מה להלן על ידי הפשט, אף כאן על ידי הפשט? כלומר, אם בקורבן עולה, כמו שאמרנו, צריך לעשות לו הפשט, להפשיט לו את האור, אז גם כן בפר כהן משיח צריך להפשיט לו את האור. אומרת הגמרא, תלמוד לומר, וקרבו ופרשו. מה זה אומר וקרבו ופרשו? כבר שנראה, ללמד אותנו שהאור צריך להיות ביחד איתו. מה היא תלמודה? שואלת הגמרא, איך למדת מקרבו ופרשו שהאור צריך להישאר ביחד עם האיברים של העולה? אמר רב פאפה, לומד ככה, כשם שפרשו בקרבו, הכוונה כמו שהרי היא, כלומר הצועה, ודאי נמצאת בפנים, כלומר הוא מוציא אותו לשריפה, רק כשהוא מכוסה, כלומר, ופרשו בקרבו, מכוסה בפנים. זה לא דרך ארץ להוציא את הפרש כשהוא מגולה. אז ודאי וודאי שמה עושים, שהקרב, הכוונה זה החלק הפנימי, המאיים של הבהמה, זה מכסה את הפרש. אותו דבר גם כן, בכך בשרו, באורו. כלומר, אותו דבר גם כן, שהבשר זה גם כן באור, מזה אנחנו לומדים שלא מפשיטים את האור בזמן ההוצאה, וגם כן אנחנו לומדים גם כן, שגם בזמן השריפה של פר משיח, פר כהן משיח, צריך לנתח, ומזה אנחנו לומדים לפר ושעיר של יום הכיפורים שצריך לנתח, אבל בכל אופן הניתוח הוא קצת שונה מאשר בקורבן עולה, שבקורבן עולה הניתוח הוא כולל גם כן הפשט, פה זה לא כולל הפשט. אומרת הגמרא הקדושה,
מתי מטמאין בגדים? אמרנו שמוציאים את הפר ואת השעיר, ככה אמרנו במשנה, מוציאים אותם לשרפה, אז הדין הוא שמיש שיצאו מחוץ לחומת ההזרה, אז הם מטמאים בגדים, ורבי שמעון חולק ואומר, משיצא טהור ברובן. תנו רבנן. כתוב בתורה הקדושה, יוציא אל מחוץ למחנה ושרפו, אומרת הגמרא, ולהלן אתה נותן להם שלוש מחנות, וכאן אתה נותן להם מחנה אחת, הכוונה ככה. להלן, כמו שאנחנו כבר נראה, לגבי פר העדה ופר כהן משיח, כתוב שם שלוש מחנות. איפה נראה את זה? כבר נראה. פה, מה כתוב מפורש בתורה? יוציא אל מחוץ למחנה. מה זה מחוץ למחנה? אז כידוע לנו, שישנן שלוש מחנות, מחנות ישראל, איך זה הולך? בצורה כזאת. בתוך בית המקדש, החלק העזרה הפנימי, נקרא מחנה שכינה. לאחר מכן, החלק החיצוני יותר, שזה עזרת נשים והרבית, כולל כל הרבית, נקרא עזרת לוויה, והעזרה השלישית, זה נקרא את כל ירושלים, עזרת ישראל. בעצם זה נקרא, בעצם שלוש עזרת ישראל, כוונה, זה נקרא מחנה שכינה, מחנה לוויה, מחנה ישראל. ושהתורה הקדושה אומרת לנו לגבי פר וסייר של הכיפורים, כתוב להוציא אותו מחוץ למחנה. מה זה מחוץ למחנה? אם הכנו אותו בתוך מחנה שכינה בעזרה, צריך להוציא אותו מחוץ למחנה איפה? כנראה, לאזור של עזרת נשים, להר הבית או משהו כזה. אז כתוב ככה. פה בפר וסייר כתוב יוציא מחוץ למחנה. להלן, הכוונה בפר כהן משיח, שם אנחנו נראה, פר העדה ופר משיח, שם כתוב שלוש מחנות, כבר שנראה כבר. אומרת הגמרא, וכאן, להלן, אתה נותן להם שלוש מחנות. וכאן, אתה נותן להם מחנה אחת בלבד. אם כן, אומרת הגמרא הקדושה, בא להגיד לנו, יש לנו לומר ככה, למה? שפר וסעיר של יום הכיפורים, הם גם חטאות הפנימיות. ואם פר משיח ופר העדה, אתה אומר על איזה שלוש מחנות, אז גם פה צריך שלוש מחנות. אז אומרת הגמרא הקדושה, אם כן, למה נאמר מחוץ למחנה? לומר לך, כיוון שיצא חוץ למחנה אחת, מטמא בגדים. כלומר ככה. ראשית כל צריך לדעת שההלכה של פר וסעיר של יום הכיפורים זה בדיוק כמו פר משיח ופר העדה לעניין מקום השרפה. כי שתיהם נקראים חטאת פנימית ושתיהם צריכים להישרף איפה? מחוץ לשלוש מחנות. אז למה אתה בא ומלמד אותנו לגבי פר וסעיר של יום הכיפורים או פעם אומר מחוץ למחנה? הרי כבר תגיד מחוץ לשלוש מחנות, כמו שאנחנו אומרים לגבי פר משיח ופר העדה. לא, ללמד אותנו דין אחר. ללמד אותנו שאיך שיצאת מהמחנה הראשונה, מאיפה יצאו? מחוץ לחומת העזרה, כבר הגעת לעזרת נשים, הדין הוא שכבר מאותו זמן מטמא בגדים. שואלת הגמרא שאלה, ואתה מנהלן, כלומר, מאיכן דרשת שהשריפה של הפר, אמרת לי בפר העדה ופר משיח, זה מחוץ לשלוש מחנות, מאיכן למדת את זה? אומרת הגמרא זה תניא. כתוב בברייתא בתורת כהנים, והוציא את כל הפר, ושם כתוב את כל הפר מחוץ למחנה. עדינו, מאיפה צריך להציל את זה? חוץ לשלוש מחנות. אומרת הגמרא, מה זה חוץ לשלוש מחנות? אתה אומר חוץ לשלוש מחנות? או אינו, אלא חוץ למחנה אחת. כתוב בתורה מחוץ למחנה. איך הגעת שמחוץ למחנה זה חוץ לשלוש מחנות? אומרת הגמרא, הלימוד הוא ככה. הגמרא דוחה את האפשרות הזאת, והגמרא אומרת, לא, הלימוד הוא בדווקא לשלוש מחנות. מאיפה? כמו שנראה כעת. כדי להבין את הקטע הבא, נצטרך להבין שישנם שלוש פסוקים שכתוב בהם מחוץ למחנה. פסוק אחד, זה כתוב לגבי פר העדה. פר העדה כתוב אל מחוץ למחנה. בפר משיח גם כן כתוב אל מחוץ למחנה. בפר משיח, מלבד מה שכתוב אל מחוץ למחנה, גם כן כתוב שם אל שפך הדשן. כלומר, צריך לשרוף אותו במקום שקוראים לו שפך הדשן. לגבי תרומת הדשן, מה זה תרומת הדשן? שיש לנו מצווה בכל יום להרים את הדשן ולשים אותו מחוץ למחנה, לשרוף אותו במקום שקוראים לו שפך הדשן, שם גם כתוב אל מחוץ למחנה. והגמרא באה ואומרת ששלושת המקומות שכתוב בהם אל מחוץ למחנה, זה ילמד אותנו שזה חוץ לשלוש מחנות, כמו שכעת נראה את המבנה של הברייתא. אז שוב פעם, אנחנו שאלנו שאלה שאולי מחוץ למחנה שנאמר בפר של משיח, הכוונה מחוץ למחנה אחד, אומרת הגמרא לא, כמו שנראה כעת. כשאומר בפר העדה אל מחוץ למחנה, שאין תלמוד לומר, שהרי כבר נאמר ושרף אותו כאשר שרף את הפר הראשון. כלומר, בפר העדה לא צריך להגיד אל מחוץ למחנה, למה? כי התורה אומרת לנו, תשרוף אותו בדיוק כמו הפר הראשון. מה זה אומר כמו הפר הראשון? בדיוק כמו פר משיח. פר משיח, איפה צריך לשרוף אותו? מחוץ למחנה. אז אם ככה, אין צריך להגיד את המילים אל מחוץ למחנה. מה תלמוד לומר אל מחוץ למחנה? למה? בכל זאת התורה כותבת בפר העדה אל מחוץ למחנה, אומרת הגמרא, ניתן לו מחנה שנייה. כלומר, לתת לו עוד מחנה. על המחנה שהוצאת אותו, גם כן צריך לשים אותו מחוץ למחנה לוויה. מחוץ למחנה לוויה, זה עדיין מתוך מחנה ישראל. אומרת הגמרא, כשהוא אומר, מה שכתוב לגבי תרומת הדשן, מחוץ למחנה בדשן, שאין תלמוד לומר, זאת אומרת, לא צריך להגיד שהדשן זה מחוץ למחנה, שכבר נאמר אל שפך הדשן, כתוב מפורש לגבי הפר משיח, והוציא את כל הפר מחוץ למחנה אל שפך הדשן. אם ככה, מחוץ למחנה של תרומת הדשן, נתן לו מחנה שלישית. אז אם ככה, למדנו שלוש מחנות. אז שוב פעם, הלימודים אם ככה, הלימוד הראשון הוא, בפר העדה, כתוב מחוץ למחנה, זה מיותר.
בפעם משיח כתוב בו אל מחוץ למחנה אל שפך הדשן, ובקורבן, בתרומת הדשן בעצמה, כתוב בזה מחוץ למחנה, גם כן לשפך הדשן. שפך הדשן זה ודאי נמצא מחוץ למחנה, כי כבר כתוב את זה בפער העדה, בפער משיח. למה צריך לשאול עוד פעם מחוץ למחנה? שלוש פעמים כתוב מחוץ למחנה, ללמד אותנו על שלוש מחנות, ואם ככה, אותו דבר גם כן, פער העדה, ואותו דבר פער משיח, שתיהם צריכים להיות מחוץ לשלוש מחנות, ואותו דבר גם כן בפער וסעיר של יום הכיפורים. אבל מה שכתוב מחוץ למחנה, בפער וסעיר של יום הכיפורים, לדעת תנא קמא, ללמד אותנו שהמחנה הראשונה כבר גורמת לו קיבוץ בגדים. אז אם ככה, מאיכן למדנו שלושת המחנות? מפער העדה, פער משיח ותרומת הדשן. למה כתוב עוד פעם מחוץ למחנה בפער וסעיר של יום הכיפורים? להגיד לנו שאיך שיצא השורפים יצאו מחוץ למחנה הראשונה, כבר תמעט בגדיהם. לדעת תנא קמא, ברבי שמעון. שהוא סובר שהשורף, מתי נטמע רק שהוא מגיע לשרוף ממש, עד שיצית הוא ברובם, האם מחוץ למחנה, מה יביד לי? כלומר, המחוץ למחנה שנאמר בפער יום הכיפורים, מה הוא יעשה עם זה? אומרת הגמרא, מבא אלה לכדתניה, הוא צריך את זה לדרוש את מה שנלמד כעת בברייתא. רבי אליעזר אומר, נאמר כאן מחוץ למחנה, ונאמר להלן מחוץ למחנה. כלומר, כאן, הכוונה בפער וסעיר, שיום הכיפורים כתוב מחוץ למחנה. להלן, הכוונה לגבי פרה אדומה, גם כן כתוב מחוץ למחנה. מה כאן חוץ לשלוש מחנות? אף להלן חוץ לשלוש מחנות. כלומר, ללמד אותנו שאיפה שוחטים את פרה אדומה, מחוץ לשלוש מחנות. אומרת הגמרא, ומה להלן במזרחה של ירושלים? כלומר, כמו שבפרה אדומה, איפה עושים את זה? במזרח ירושלים, איפה אנחנו יודעים את זה? כי כתוב, התורה הקדושה אומרת, שצריך לעשות את הפרה האדומה אל נוכח פני אוהל מועד. זה בדיוק קשור פרשת שבוע, פרשת חוקק. ואיזה אל נוכח פני אוהל מועד. מה זה נוכח פני אוהל מועד? הכוונה שיראה את מקום המקדש. אז אם ככה, מה יוצא? איפה עושים את הפרה האדומה? במזרחה של ירושלים. אף כאן, בפער של יום הכיפורים, במזרחה של ירושלים. אז אם ככה, רבי שמעון לומד את המחוץ למחנה הזה, ללמד אותנו שזה צריך להיות כמו פרה אדומה, וגם פרה אדומה צריך להיות כמו. כמו פרה אדומה שצריך להיות מזרח ירושלים. אז לכן, לפי שיטת רבי שמעון, איפה שורפים את הפר והסעיר? במזרח ירושלים. ודווקא בשלוש מחנות. ואותו דבר, בעצם בפרה אדומה זה צריך להיות מחוץ לשלוש מחנות, אז אם ככה אחד מלמד את השני, רבי שמעון אומר שהמחוץ למחנה שנאמר בפער וסעיר של יום הכיפורים, זה לא ללמד אותנו שאיך שיצאת מחוץ למחנה הראשונה כבר נתמת וכבר צריך כיבוס בגדים, לא, זה ללמד אותנו שפרה אדומה היא גם צריכה להיות מחוץ לשלוש מחנות. ורבנן, שלומדים שהמחוץ למחנה שנאמר בפער וסעיר של יום הכיפורים, ללמד אותנו שאיך שהוא יוצא מחוץ לעזרה הוא כבר נטמע, איך השריף לו, כלומר, זה בעצם איפה הוא שורף את זה? אומרת הגמרא, האם הוא שורף את זה גם במזרח ירושלים? כי הם לפי זה לא דורשים את הגזרה שווה מפרה אדומה, אז איפה שורפים את הפר והסעיר? אומרת הגמרא, כדתניא, כמו שכתוב בברייתא, אותה אחד נשרפים, הכוונה, אותם חטאות הנשרפות, אחד הם נשרפים, אנחנו רואים דף סמכת עמוד ב', אומרת הגמרא, לצפונה של ירושלים וחוץ לשלוש מחנות, כלומר, לא במזרח ירושלים, אלא בצפון ירושלים. למה? כמו מעשה חטאת. הרי זה נקרא חטאת, חטאת הפנימית. איפה צריך לשים אותה? חוץ לירושלים, חוץ לשלוש מחנות, בצד הצפון. רבי יוסי אומר, הבית הדשן נשרפים. הכוונה בזה, על בית הדשן הם נשרפים, איפה זה בעצם מדובר? כיוון שלגבי פר כהן משיח כתוב על שפך הדשן נשרף, באה התורה להגיד לנו שגם את הפרים צריך לשרוף אותם במקום שפך הדשן, וללמד אותנו בדיוק שלפני שאתה בא לשרוף את הפר וסעיר, צריך קודם כל לשים שם דשן מהמזבח. הכוונה, לפני שבאים את הפר וסעיר, צריך מישהו לבוא עם כף ולשים את זה שם הדשן, ואז זה לשים פר וסעיר. יש לנו מצווה חוץ מזה. כלומר, חכמים אומרים, תשרוף את זה במקום. כלומר, אין לנו עניין לשים שם דשן לפני זה. לדעת רבי יוסי, אתה צריך להקדים. כלומר, תביא איתך כף של דשן, תשים את זה במקום הזה, ואז תשים את הפר ואת הסעיר. אומרת הגמרא, אמר רבא, מן תנא דפליג עלי די רבי יוסי. כלומר, מי הוא התנא שחולק על רבי יוסי? אומרת הגמרא, רבי אליעזר בן יעקב הוא. דתניא, כתוב, על שפך הדשן יישרף, שיהיה לשם דשן. מה הכוונה שיהיה לשם דשן? הכוונה שכמו שהזכרנו, שבמקום השריפה יהיה דשן. כלומר, לפני שאתה שם את הפר וסעיר, שים שם כף של דשן. רבי אליעזר בן יעקב אומר, מה פתאום? לא חייב להגיד שיש שם דווקא בבית הדשן, זה צריך אומנם להיות מחוץ לירושלים בצפון, אבל שיהיה מקומה משופח. על שפך הדשן ללמד אותנו שלא חייב שיש שם דשן לפני השריפה, אלא מה? שהמקום של השריפה יהיה משופח. משופח.
זה הכוונה בעצם. כלומר, רבי אליעזר בן יעקב אומר, לא צריך לשים לפני זה דשן. אומרת הגמרא, אמר לאביי, ודילמה במקומו משופח ודפליגי. אומרת הגמרא, אביי אומר לרבה, מי אומר לך שהמחלוקת ביניהם, האם צריך להקדים דשן או לא צריך להקדים דשן? יכול להיות ששתיהם סוברים שצריך להקדים דשן. הוא מוסיף על תנא קמא, והוא אומר כזה דבר, תנא קמא אומר, צריך להקדים דשן. רבי אליעזר בן יעקב אומר, נכון, צריך להקדים דשן, לא רק להקדים דשן, גם צריך שיהיה מקום המשופח. אבל מי אומר לך שתנא קמא פה זה רבי יוסי, ולכן אתה אומר שהתנא שחולק עליו זה רבי אליעזר בן יעקב, אביי דוחה את הדברים של רבה, אין לו תשובה לדברים האלו. תנו רבנן, כתוב בתורה הקדושה, והאס שורף אותם יכבס בגדיו. אס שורף מטמא בגדים, ולא המצית את האור. כלומר, מי שמדליק את האש, אמנם מדליקים את זה ביום הכיפורים, הוא לא שורף, הוא לא נטמא בגדיו. אומרת הגמרא, ולא המסדר המערכה, גם לא אחד שמסדר את המערכה, הרי צריך לעשות מערכה, כמו שעושים על המזבח, עושים שם גם כן מערכה של עצים, לא אחד שמסדר את המערכה, צריך לכבד בגדיו, ואיזה הוא, אומרת הגמרא, השורף, זה המסייע בשעת שריפה. מה נקרא שורף, שאנחנו אומרים שהוא בעצם נטמא מטמא בגדיו, המסייע בשעת שריפה, הכוונה בזה, אותו אחד שהופך את הבשרים, הופך את החתיכות של הפר והשעיר, הוא גם כן נקרא שורף, והוא גם כן בעצם, הוא בעצם נטמא. כמובן, אלו שנשאו את הפר ואת השעיר, כבר למדנו עליהם, שלדעת הנקמה, איך שהם יצאו מחוץ למחנה הראשונה, כבר נטמאו, וגם השורף, מי שמתעסק עם השריפה, גם הוא מטמא, מכבס את בגדיו. אומרת, מה יכול אף מי שנעשו אפר מטמא בגדים? מה הכוונה? כלומר, היה אחד שהתעסק עם להפוך את את האיברים, אבל אחר כך זה נעשה אפר, אפר, ואז הוא בא והפך. אולי גם נגיד שזה מטמא את בגדיו, אומרת, מה תלמוד לומר? אותם. אותם מטמאים בגדים, הכוונה דווקא שזה בשר של פר, שזה קוראים לזה עדיין פר, ולא משנעשו אפר מטמאים בגדים. כלומר, שכבר זה נעשה אפר, כבר זה לא מטמא בגדים. אומרת הגמרא, רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, הפר, בלמד אותנו, ניתח הבשר, אינו מטמא בגדים. כלומר, הוא בא להגיד לנו, כל עוד שקוראים לזה פר, זה מטמא בגדים. שכבר ניתח הבשר, זה לא מטמא בגדים. מה ההבדל ביניהם, יד שואלת הגמרא שלה, מה היא ביניו? אומרת הגמרא, איקה ביניו דשוויה חרוכה. שלדעת הנקמה אנחנו אומרים ככה. שכל עוד שהוא לא נעשה אפר, עדיין מטמא בגדים. לדעת רבי אליעזר ברבי שמעון, שאומר שיקרא עליו שם פר, הדין הוא, שברגע שכבר חרכת את הבשר, כבר לא קוראים לו שם פר. אז רבי אליעזר ברבי שמעון אומר, שכבר בשלב הראשון, יש שהבשר כבר נתחיל להיחרך, כבר לא קוראים לו פר, כבר מיד אתה לא מטמא בגדים. לדעת, תנא קמא, כל עוד שזה לא הפכת את זה לאפר, עדיין שזה מטמא בגדים. משנה. אומרת המשנה כעת לגבי הכהן גדול שאמרו לו שהוא הגיע השעיר למדבר, הכוונה הגיע לתחילתו של המדבר, ואז הכהן גדול ממשיך עם העבודה. אמרו לו לכהן גדול, הגיע השעיר למדבר, כדי שבעצם ידע מתי להמשיך את סדר עבודת היום, הוא מחכה. אומרת הגמרא, מניין היו יודעים? כלומר, מאיכן אנחנו יודעים שהשעיר כבר הגיע לתחילת המדבר, שהגיע השעיר למדבר, דרך קראות היו עושים ומניפים בסודרים. מה הכוונה? כלומר, היה אנשים במקומות מסוימים בירושלים, שהם לצורך העניין ראו עד לסוק, וכל פעם בעצם היו מניפים דגל. שכל אחד יראה את הסימן של חבר שלו. כשהשעיר היה מגיע למדבר, אז השומר שסמוך לאותו אחד לאיש איתי הזה, אז הוא מניף בדגל שלו, ואז בעצם החבר שלו מניף, ואז החבר שלו מניף, עד שהם מגיעים לבית המקדש, והיו יודעים שהגיע השעיר למדבר. ככה בעצם לצורך העניין זה היה הסימנים. איך שהשעיר הגיע למדבר, מתחילים להניף סגלים, ואז הכהן גדול יודע שהוא יכול להמשיך את העבודה. אמר רבי יהודה, מה צריך סימן? גם בלי סימן אפשר לדעת את זה. אבל הסימן גדול היה להם ירושלים ועד בית יחידודו, שלושה מילים. כלומר ככה, מירושלים ועד תחילת המדבר, זה שלושה מילים. ואנחנו יודעים, בעצם אם ככה, כמה זה שלוש מילים? תחכה, שיעור כדי הילוך מיל. הילוך מיל זה 18 דקות, תחכה, שלוש מילים, 54 דקות, ואז אתה יכול להמשיך את העבודה, פשוט מאוד. אומרת הגמרא, אבל לא סימן גדול היה להם ירושלים, ועל בית חילודו, שלושה מילים, מאיפה אנחנו יודעים את זה? כתוב שחשובי ירושלים, כך למדנו במשנה לאל בצד מחווה ועמוד בית, חשובי ירושלים אמרנו שהם הולכים איתו מיל, וחוזרים מיל, ושואין מכדי מיל. לא מרחק לצורך היה שלוש מילים, הכוונה ככה, הולכים איתו מיל, מחכים שיעור הילוך מיל, וחוזרים חזרה מיל. אז אם ככה אתה יודע, יש לך סימן מאוד מאוד פשוט, 54 דקות, או לצורך העניין אתה רואה את אלו חשובי ירושלים שחזרו חזרה מהליווי הראשון, אתה כבר מבין שיודעים שהגיע השעיר למדבר, אתה לא צריך להניף דגלים וכדומה. הגמרא כאן לא משיבה מה חכמים השיבו לדעת תנא קמא, לדעת רבי יהודה, בכל אופן רבי יהודה אומר, אין צורך בדגלים. רבי ישמעאל אומר, ועל הסימן אחר היה להם. יש להם סימן אחר לבוא לדעת האם השעיר הגיע למדבר וכבר לדעת שכבר השעיר כבר נעשה מצוותו. לשון של זהורית היה קשור על פתחו של היכל. הכוונה, לשון של צמר,
כמו שהזכרנו את זה כבר לאל, שזה בצבע אדום, היה שם את זה על פתח ההיכל. או כשהגיע שעיר המדבר, היה לשון מלבין, שנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, קשה להגיע לבין, אז זה היה סימן מצוין. איך שרואים שהלשון של צמר הפך להיות לבן, אפשר להמשיך את העבודות היום הכיפורים. אמרת אמר, אמר אביי, שמה מינה? כלומר, מתוך דברי רבי יהודה, מה שאנחנו מבינים, ששאו כדי הילוך שלוש מילים, בית חידודו במדבר קיימה. כלומר, אנחנו צריכים שהשעיר עצמו יגיע למדבר. בכל זאת, מה רבי יהודה אומר לנו? צריך רק עד בית חידודו. עד לשם מספיק. אומרת, מה, והקה משמלן. לכסבה רבי יהודה, כיוון שהגיע השעיר למדבר, נעשתה מצוותו. כלומר, בא הבעיה ללמד אותנו ככה. רבי יהודה סובר שאין צורך שהשעיר יגיע לצוק למשם, שמשם שולחים את השעיר, לא? עצם זה שהוא הגיע לתחילת המדבר, בא ללמד אותנו, כבר די, מצוותך נעשה. גם אם לא ישלחו אותו מהצוק, כבר מצווה נעשה. וכבר פה הכהן גדול יכול להמשיך עם עבודות היום. לכן רבי יהודה בא אמר, אמר לנו, אין שום צורך בסימנים. אנחנו יש לנו כבר סימן פשוט מאוד. מהו הסימן? ברגע שאתה רואה את אלו שליוו אותו חזרו חזרה, שזה הילוך שלוש מילים, וזה בעצם אנחנו יודעים כבר שהגיע השעיר למדבר, הכל בסדר גמור, אתה יכול להמשיך את המשך העבודה. מובן מכאן שברגע, לדעת רבי יהודה, ברגע שכבר הגיע השעיר למדבר, גם בלי שתעשה מצוותו של השילוח, כלומר, לשלח אותו לזזל, כבר נעשתה מצוותו, תנא קמא סובר לו, שצריך שזה יגיע ממש לצוק. לכן תנא קמא מה אומר? צריך דגלים. עכשיו מובן היטב מה המחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יהודה, מה שבמשנה לא ידבר. במשנה שלנו לא הבנו בדיוק. תנא קמא אומר דגלים, רבי יהודה אומר, אתה יש לך סימן של שלושה מילים. עכשיו הסימן, המחלוקת מובהרת היטב, שתנא קמא אומר שבשביל שיעשה מצוותו, כלומר, מתי אנחנו יודעים שהכהן יכול להמשיך בעבודה שלו? כאשר אנחנו יודעים שהוא כבר הגיע לצוק. רבי יהודה אומר, לא, לא, לא. רבי יהודה סובר שאיכשהו כבר הגיע למדבר, זהו. כבר הגיע, נעשתה מצוותו, והכהן גדול יכול להמשיך בעבודתו. אדרן הלך שני סעירי, אדרן הלך שני סעירי, אדרן הלך שני סעירי, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.